אם לא הספיק שהיאיר לפיד הזה הלך עם ביבי, עכשיו הוא רוצה לקצץ גם בקצבאות הילדים. זה חלק ממתווה התקציב. כל שרי האוצר מציעים את זה. אבל קצבאות הילדים? הילדים, אלחנן? כשמנסים לסגור גירעון כל כך גדול, ברור שהאוצר מציע צעדים מכל הסוגים ש... ילדים! אלחנן, קצבאות ילדים. אבל... ערב טוב, אנחנו כאן במהדורת השבט. תוכנית החדשות האובייקטיבית ביותר בטלוויזיה. ללא משוא פנים. התוכנית המתנגדת בחריפות, מבקרת באומץ, ובכלל חזקה במילות תואר. ונפתח בכמה ידיעות. השבוע נפתח מושב הקיץ של הכנסת. במפלגת ש"ס אמרו כי כעת כשהם באופוזיציה, תפקידם הוא להפיל את הממשלה. עוד הוסיפו כי יש להם הרבה ניסיון בתחום מהתקופה שהיו בקואליציה. בעקבות משבר האנרגיה במצרים, הודיע משרד ראש הממשלה כי אל לנו לסמוח לידם של המצרים, רק בגלל שהם הפסיקו לנו בזמנו את אספקת הגז. ישראל אף תקים קרן וולונטרית למען ויתורים למצרים וחובותיה, או בראשי תיבות, כולולולולולו. במסגרת הקיצוצים החליט משרד האוצר להפסיק את מימון מסילת הרכבת לכרמיאל. שר האוצר יאיר לפיד הסביר כי ההחלטה נובעת מזה שריקי כהן גרה בחדרה, ובן כהן הזקוקה לרכבת הזאת. ושוב נשאלת השאלה, לאיזה תהום מדרדרים אותנו המתנחלים? איתנו האיש שהכתפיו כל המעמסה בגזרת יוש, שלום לאלוף פיקוד המרכז, ליצן בלון. האמת, הפתעת אותי עם השאלה הזאת. אני חושב שהמניע הוא חוסר אופק מדיני. רגע, ליצן, תכף. סליחה. אלוף בלון, מה גורם לזעם בקרב הפלסטינים ולתסכול הנובע מהיעדר אופק מדיני? האמת, הפתעת אותי עם השאלה הזאת. אני חושב שהמניע הוא היעדר אופק מדיני שיוצר תחושה של זעם ותסכול בקרב התושבים. זה בגלל הכיבוש או בגלל המחסומים בכביש? אני חייב להתקומם על השאלה הזאת, כי הרי המחסומים הם צורך ביטחוני כדי להגן על המתנחלים. אבל המתנחלים עצמם מתנכלים לא פעם לתושבים. עוקרים עצי זית, פוגעים ברועי צאן. מה לעשות שאנו נאלצים להגן עליהם ולעצור ילדים פלסטינים קטנים באישון לילה, כאשר הוריהם המבוהלים? סליחה, מה הולך פה? מה הבעיה? אני רוצה לשאול שאלה, בסדר? אלוף בלון, האם לעובדה שאתה ידוע כאיש שמאל ושאשתך חברה בארגון מחסום וואץ' אין השפעה על שיקוליך? את צודקת רונית, הדרך בה המתנחלים משתלטים על אדמות השייכות לפלסטינים. אולי די? מה זה הרעיון הזה? דובר צהל אישר את זה? דובר צהל כתב את זה. הביט אירונית, אי אפשר לצפות מצהל להעניק 100% מהתנחלים. די, זה איש שמאל קיצוני שקיבל פיקוד על יוש והוא כל הזמן בהתנגשות עם המתנחלים. המתנחלים מתלוננים על טיפול כושל בהתקפות הפלסטינים. מה עם זה? מה, התקפות הפלסטינים? שמע, גם אני הייתי מעדיף שהם פשוט ייעלמו, אבל זה לא יקרה. נצטרך פשוט ללמוד לחיות איתם. אני מדבר על המתנחלים. גם אני. השבוע צוין יום כדור הארץ הבינלאומי, במהלכו לא הדליקו אורות במשך שעה אחת. גם ברשות הפלסטינית שיתפו פעולה, ובמשך שעה לא הדליקו דגלי ישראל. בעקבות לחץ ציבורי חזר בו בנק לאומי מהסדר החוב עם נוחי דנקנר, במסגרתו מחל לו על 150 מיליון שקלים. דוברו של דנקנר מסר בתגובה, נוחי ביקש למסור שיחזיר את הכסף, אבל לא עכשיו. הוא נאלץ להקדים את הטיסה במטוסו הפרטי לפני השביתה בנתב"ג. תראי מה זה בני אדם. כסף, רכוש, מעמד. זה מה שמעניין אותנו. נכון, זה כל כך טיפשי. ואיזה דברים קטנים מנהלים לנו את החיים? מפתחות, פלאפון, כרטיס אשראי. בכלל אנחנו נלחצים. יו! שכחתי את המפתחות בבית. שכחתי את הכרטיס אשראי בסופר. כאילו זה חלק מהגוף שלנו. דברי על זה עם חתול. הוא לא יבין מה את רוצה ממנו. נכון. יאללה, זה כל כך נכון. אז תפסיקי כבר לדבר עם החתול, יא פסיכית. זה חתול. הוא לא מבין! חתול! אוקיי, ג'נטלמן, אז כבר שבוע עבר מאז שתפסנו את המבצע של הפיגוע. המעשה שקרה. שבוע כבר מאז שתפסנו אותו, ועדיין אנחנו לא יודעים מה מניע אותו.
מה יכול לגרום לבחור אמריקאי צעיר לעשות דבר כזה? מה אנחנו יודעים עליו בעצם, חוץ מזה שהוא צ'כי? צ'צ'ני, סיר. הוא צ'צ'ני. או, יא, יא. Whatever, מאסיה. אני הראיתי את כל התמונות שלו מהפייסבוק, אולי זה יכול לעזור. All right. Okay, אז הוא עושה יוגה. מה זה אומר? אני לא יודע. Let's look at the next one. וואו, תראו את זה. הוא מבין אנגלית פרפקט. מרגש. תראו איך הוא אוהב את החברה שלו, אייזלם. What kind of name is אייזלם? מעניין. זה נשמע אירי. להריץ בדיקה על חשודים מהמחתרת האירית. אני לא יודע מה איתכם, גייז, אבל אני רואה פה פטריוט אמריקאי. תראו איך הוא מסכן את עצמו בשביל לחבות דגל שעולה באש. That's about it, guys. יש עוד כמה תמונות מהלימודים שלהם באפגניסטן ותימן, אבל זה לא משהו רלוונטי. מה הם למדו שם? כתוב פה לימודי דת. לא יודע, אולי מישהו מהם רצה להיות כומר. God damn it! אנחנו בכלל לא מתקרבים להבין מה המניע שלהם. סיר, אני לא יודע אם זה קשור, אבל כתוב פה ששניהם מוזלם. הוא לא היה צריך להגיד את המילה הזאת. מה לעשות? חייבים להילחם בגזענות. אל תהיה קשה עם עצמך. עשית את הדבר הנכון. איפה היינו? מניע. מה המניע? תחקיר צה"ל מעלה כי מחבלים מעזה ירו את הטילים מסיני לאילת בשבוע שעבר. האלוף האחראי לתחקיר אמר, זאת הייתה התשובה המתבקשת, אחרי שנפסלו החשודים השוויצרים, ההולנדים והטיילנדים. ונסיים בידיעה משמחת. המתעמל הישראלי אלכס שטילוב עשה היסטוריה כשזכה באליפות אירופה בתרגיל הקרקע. בשלום עכשיו, בודקים כעת למי שייכת הקרקע. עד כאן מהדורת השבט. תוכנית החדשות האובייקטיבית ביותר בטלוויזיה. ללא משוא פנים. עיתונות אמיצה! רמה זה בני אדם. רמה זה בני אדם. כסף, רכוש, מעמד. זה מה שמעניין אותם. נכון, זה כל כך טיפשי.